המרגד בפתח תקווה במר לסינגר כבר שמעו את הידיעה איזה נופש מתבשל פה, תאמינו לי יהיה טירוף יותר מהפעם האחרונה. Hey, welcome! I fix priority for you. אפי ברנדוס, אלי מאירוס, צביקה זיסרוס, משה מרציאנוס, אבי אלרנדוס. אחי, קדמי לי בתוך הספרינטי, עד מתי את המשימה שלי תסניפי? עד הריוויו או הדיסקאברי? Do you hear me? האפיון מבלבל וקצת מתסכל, חוויית משתמש, בואי נדבר. מה לי ולענן, תלוי מי שואל, תוסיפי קיבנה וMySQL, הרליסט נוד כבר משוחרר עם כל הפיתוחים מחר, אז אין הרבה אפשרויות, איזה שדרוג זה הולך להיות. איזה לילה מחכה לי, הדרייבר סרבר קורס לי, קימה קיפקי בנבנה, תן לי קיפקי בנבנה, זיכרון הרם בשמיים, אשר את מאוד חם כל שעתיים, קיפקי בנבנה, תן לי קיפקי בנבנה. פאצ'י נותן דן צ'יקי דן, סוחב את השאילתות על הגב צ'ימידן, להתחיל את התהליך אבל אחי זה בלגן, שילוב מסוכן זה עדיף, כזה שאם יצליח אז בטוח זה יעיף, שבא לך לסיים את השדרוג המטריף, הפצה האחרונה בוא נחזיק, אין לי תחליף, אני אפעיל את הדרייברים ואת כל הקריאטורים, ושאלת השאלות איזה וורקר צריך לעלות. איזה לילה מחכה לי, הלקוח כבר לא עונה לי, מה קיפקי בנבנה, קיפקי בנבנה, זיכרון הרם בשמיים, ארחיב רק כבר יומיים, מה קיפקי בנבנה, תן לי קיפקי בנבנה. טקה בום בום, קוראים לי רונן ועכשיו כולם לקום, תבדקו פקדו כאפה שאריות אריזה, כי הכל ייעלם פה בעוד שנייה. STMS נמצאים בקטים, מקייפים נהנים וגם עושים חיים, לא חושבים על מה יהיה מחרתיים. רגע, לאיפה רונן נעלם בינתיים? יש לנו את דליה תאומה של אפרודיטה, מי בכלל חושב על לשחק פה פיפה? השיר עוד שנייה נגמר, יש כזה דבר? אוללה, איזה לילה, איזה שדרוג זה היה לי, כמה טוב תשאירו יחד איתי, האגף הצפוני והדרומי, הצלחה עד השמיים, שקט ורגוע בינתיים, עם הקיפקי בנבנה, תן לי קיפקי בנבנה. I told you it's the best vacation in all of Greece.